הראשון בסנאט, שיהיה מתי? אני לא יודע, תוך זמן קצר מאוד, שבועות קצורים. זה יהיה מרתק לראות מה יקרה. אנחנו נעקוב אחרי זה בתוכנית הזאת. יהיה הרבה מה לעקוב אחרי. תודה, תודה. שלום, גברת זהבה גלאון, ראשת מרצ. האקדמיה החליטה על ראשת מרצ. הולכים על זה. נעים לך יותר? אני מנסה להתרגל לזה. מנסה להתרגל. מה שלומך, ייסרו אותנו בצדק מסוים על כך שאנחנו ממעטים לראיין ראשי מפלגות, שעל פי הסקרים הן מפלגות לא גדולות. ולכן אנחנו מודים שהמפלגות האלה קופחו גם בתוכניתנו, במידה מסוימת. אני שמחה להיות. ואנחנו, בימים האחרונים, אנחנו ננסה להשלים את מה שהחמצנו. הסקרים מבשרים טוב? הסקרים מחמיאים למרץ, מרץ מכפילה את כוחה בסקרים, אפילו יותר. אני מעריכה שלקראת הבחירות מרץ יכולה אפילו לשלש את כוחה, עושה רושם כזה. אני מאוד אופטימית. אם היית צריכה ל... בבקשה, אמרתי. האמת היא שמרץ קיבלה פה עזרה בלתי צפויה בגלל ההתמרכזות. נכון. ברגע ששלי יחימוביץ' נתנה הצהרה, אנחנו לא מפלגת שמאל. עוול היסטורי, מוטי. מה? עוול היסטורי, לקרוא למפלגת העבודה מפלגת שמאל. כן, מפלגת שמאל, עוול היסטורי זה. ואז... פתאום זה היה איזה... נכון, נכון. אני חושבת שקרה עוד דבר. בעיקר המהלך או הספין שקשל אתמול, הניסיון להקים גוש חוסם, ניסיון וירטואלי להקים גוש וירטואלי. מוטי, תראה מה היה בניסיון הזה. ציפי לבני מרכז, נזפה במצנה שעז לומר שהוא שמאל. יאיר לפיד מראש אמר שהוא מרכז, ושלי יחימוביץ' אמרנו עוול היסטורי. מרכז רצה לייצר גוש חוסם בלי שמאל, בלי מרץ במפלגות הערביות. עוד לא היה דבר כזה. ולכן אני חושבת שהדבר הזה משחק מאוד לידיה של מרץ. במובן הזה המפה הפוליטית ברורה. יש שמאל, זו מרץ, ויש מרכז. בעיניי מרכז המקום הכי נמוך בפוליטיקה הישראלית. גם ראינו מה רצה המרכז הזה לעשות. לראות איך הוא מייצר חבירה לתוך ממשלת נתניהו. כיוון שאנחנו הכרזנו מראש, ואמרנו את זה מהשלב הראשון, מרץ לא רואה את עצמה שותפה לממשלת נתניהו, כמובן, זה לא מפתיע, אבל גם מרץ הודיע, אנחנו לא נתמוך באף מועמד מהגוש שלכאורה שלנו, שלא יכריז, שלא יחבור לממשלת נתניהו. ואת האמירה הזו לא שמענו לא מיאיר לפיד ולא מציפי לבני, מה שמראה שאין אידיאולוגיה באמת, זה רק ניסיון לייצר איך אתה נכנס לתוך ממשלה, אולי בשם רצון כאילו להשפיע, כשאתה יודע שלא משפיע. סליחה, תראה, אפילו הבית היהודי בעצם מפלגה אידיאולוגית, אבל היא מנסה לא להציב את האידיאולוגיה בראש, היא מנסה גם כן לפזול למרכז, לפזול לחילונים, לפזול לכל שכבות האוכלוסייה, והמפלגות האידיאולוגיות הולכות ונעלמות מהפוליטיקה הישראלית כמעט לגמרי. אולי זה מסר שצריך לקחת אותו בחשבון? אז הרבה פעמים אמרו לי, אולי קצת תעממי או קצת תשתשי, אבל מוטי, אני לא יוצאת החוצה, מרטיבה את האצבע, בודקת לאן נושבת הרוח והולכת אחרי הלך הרוח. אני רואה את התפקיד שלי כמי שצריכה להוביל את הלך הרוח. ולכן כל התפיסת העולם שלנו נבנית על פי אידיאולוגיה ולא על פי סקרים, תראה, ראיתי את שלי יחימוביץ בשבוע שעבר. אני חושב שאתם... המבט שלכם על הקשת הפוליטית בישראל, אני מעז לחלוק עליה. זה לא נכון ששאר המפלגות לא אידיאולוגיות. בוודאי שבימין יש מפלגות אידיאולוגיות ממש. עושים ריכוחים לצרכים טקטיים, אבל זה פשוט... ולפחות יש להם מזג. אם לא אידיאולוגיה, לפחות יש להם מזג. אבל השאלה שלי היא, למה מרץ... שזכתה לפני 15 שנה, ל-12 מנדטים. יפה, לא הייתה מפלגה גדולה מאוד. הלכה ואיבדה את כוחה. זאת אומרת, מה מעיק? אוקיי, יש לזה... מה עם הכבלים על הרגליים של המפלגה הזו? יש לזה הרבה סיבות. חלקן סיבות אובייקטיביות וחלקן סיבות סובייקטיביות. חלקן קשורות למצב, היה טרור והיו פיגועים, ואיבדו את האמון שניתן ללכת למהלך מדיני. מרץ דגלה מאוד תמיד הציבה את היד, את הסוג של מגדלור לכיוון. היו לזה הרבה מאוד סיבות. דבר אחד ברור עכשיו, לא יכול להיות שתהיה חברה או תהיה כנסת או תהיה מדינה שלא יהיה בשמאל אידיאולוגי, ואני רוצה להתעקש על האידיאולוגי כמי שמציג תפיסת עולם כוללת. יכול להיות שגם מפלגות אחרות, אני לא מדברת על הימין שאני מסכימה איתך, אבל בעיקר תראה מה קורה במרכז. אידיאולוגיה היא חלקית, אידיאולוגיה היא תלוית, האם זה מתאים לנסיבות המשתנות, אין לנו את זה. אנחנו מציגים תפיסה קוהרנטית, מין סולם ערכים מקיף, שאומר, אני אומרת את זה בגדול, שאומר,
אנחנו שמאל, אנחנו מאמינים בערכי השוויון, אנחנו מאמינים בזכויות אדם, אנחנו חושבים שאי אפשר לדבר רק על צדק חברתי מבלי לדבר על הסדר מדיני, אנחנו מציגים תפיסה שהיא מורכבת יותר, היא קשה יותר, אבל אני מאמינה, אמרתי, אני רואה את זה, מתי הם פתאום החליטו לייצר את הגוש הזה? מרץ עלתה בסקרים. פתאום המפלגות הבינו, גם שאלי יחימוביץ' הבינה שהיא צריכה לעזור את הזליג, לעצור את הזליגה שלה. ציפי לבני הבינה שהיא מנסה לעשות איזה תרגיל כמו שהיא עשתה ב-2009, חרבה את השמאל אז, מחרבת אותו היום בעצם הכניסה שלה למרוץ, את הגוש מרכז לפחות. ולכן אני חושבת שבסופו של דבר, אנשים שמאמינים בתפיסה הכוללת שאנחנו מציגים, יחזרו למרץ, יחזרו לשמאל, לא יקנו יותר את הספינים האלה, זה לא עובד יותר. כך אני מאמינה. בינתיים זה עובד יפה מאוד. אבל עוד לא, אתה יודע, יש עוד שבועיים. כן, יש עוד שבועיים, כן. תודה רבה. תודה רבה לכם. מיד נשוב. תודה.